חושב שהרעיון להצטרף כמועצה לשביל המחר, אני מחזיק מזה כמשהו שהוא חשוב לאנשים, גם צעירים וגם לא צעירים, שעברו משהו בצבא. ואנחנו מרגישים ערך רב להוציא מסע כזה. זה בגדר חלום שמתגשם למרכז צעירים. ואני חושב שזה עוד אחד מהדברים שאני לפחות גאה, מטה יהודה, אנחנו הראשונים שעושים את זה, ואני קורא שיהיו עוד קבוצות, כי בטוח שיש עוד מלא כאלה. אז אני רוצה להגיד לקבוצה הראשונה, ל-12 איש שהחליטו לצאת למסע הזה, שיהיה לכם המון בהצלחה. ונגיד שמבחינתנו זו רק מסורת שהתחילה, ואתם ככה חוד החנית, החלוצים. וגאים ואוהבים. צאו לדרך. זה שהיה מכנה משותף שקראו לו מטה יהודה. נתן איזו היכרות ראשונית נורא מהירה. אני מכיר אותה, היא פחות או יותר בגיל של ההוא מכיר את ההוא, יישובים. לא ממש אנשים שגדלתי איתם, אבל כן יש איזה משהו שמרגיש קצת בית כזה. זאת מועצה מאוד גדולה שפרוסה על הרבה מקומות, אבל אנחנו מאותו יער כזה. הרגשתי עם מחנה מאוד משותף שכולנו מביאים ביחד למסע הזה. הבחירה של האנשים בעיניי הייתה מדויקת. והיתרון העצום של ההטרוגניות אפשר לי דרככם לגעת אצלי בדברים שלא ידעתי או לא התייחסתי אליהם בעבר. אני חושבת שקרה פה קסם. למדתי המון, אני לוקח המון מהקבוצה. אני חושב שהקצב פה היה מאוד מטורף ומשמעותי, וזה בעקבות המחנה המשותף הזה בעצם. דרך המועצה. ובאופן הזוי ומשעשע, בעצם יצא לך להכיר אנשים מהיישוב שלך שלא הכרת אותם, וזה מרגש מאוד.